אמא, אני לא ילדה. אני לא יודעת מי אני. אני מתקן שמנסים עליו קסמים, והשם מעביר אותי ניסיונות שאתם לא תסבלו. ובסוף, אני זו שצריכה להילקח. אני לא יודע מי אני. אמא, אין לזה תשובה. מה אני? אי אפשר לקרוא לי בשם. שום שם לא יתאים לי, כי זה לא אני. אני לא ילדה רגילה. אני כל כך חלשה, שאני ממשיכה לחיות עם הכוחות האלה, זה ממש נס. הכוחות שלי הלכו בגלל הניסיונות. מרוב שנחלשתי, אני לא נחשבת לחיה. מרוב שנחלשתי, אני נחשבת כמת. אך אני לא מת. אני חיה. בכל שנה יום הולדת יש בכל שנה אבל אני רוצה שיהיה יום הולדת בכל יום ופתאום אני רואה שאני כבר נעשית גדולה יום הולדת יש בכל שנה יום הולדת בכל שנה יום הולדת בכל שנה יום הולדת בכל שנה אתם יודעים שלמי שיש לו מולדת יש לו כוחות מיוחדים רק ליום אחד שבכוחות האלה הוא מברך וזה מתגשר קדימה, קדימה, בואו מיכל, תברכי את כולם ביחד אני מוכנה לעבור הרבה מאוד איסורים וכאבים כדי שאחרים לא יסבלו אני מוכנה לעבור כל דבר כל זמן שאני עוזרת למישהו לחיה, לבהמה, או לכל יצור על פני אדמה, בשמיים ובמים. אני מוכנה שיעבירו אותי ושיעשו בי מה שרוצים, רק שתהיה תועלת ודברים טובים.